נניח שאתה רוצה לעבור דירה, ואין לך כסף להביא מסעית של מובילים, אבל יש לך חבר'ה. לי יש כזה אוטו, הוא יש לו איזה טנדר קטן, זה יש לו אוטו עם גרר. ובוא נגיד, נעשה את זה פשוט, אתה מוציא מהדירה שלך את כל הדברים שלך, זה כולם ארגזים בגודל מסוים נגיד, או במשקלים מסוימים. אתה שם את כולם על המדרכה, וכל אחד מהחברים בא עם האוטו ואומר, מה הקיבולת של האוטו? נדבר רגע על משקל, זה הכי פשוט. אני יכול כך וכך המשקל, הארגז הזה שוקל 4 קילו, זה 28 קילו וכו'. כל מה שאתה רוצה לעשות, עזוב אפילו לסדר במכוניות ולנסוע ולהמיס, כל מה שאתה רוצה לעשות זה לדעת האם כל הארגזים האלה, אפשר להמיס אותם על כל המכוניות האלה, ככה שבאף מכונית אנחנו לא עוברים את אחוז החסימה, את המגבלה. לא נשמע מסובך, נכון? אבל אם גודל הקלט הוא נניח 150-200, זאת אומרת, מספר החבילות, פלוס מספר המכוניות, פלוס מספר המשקלות, שזה סביר מאוד, אין שום אלגוריתם שיוכל לפתור את הבעיה הזאת תמיד בצורה נכונה, בפחות ממיליונים של שנות חישוב. אז אתה אומר, רגע, מה זאת אומרת? אני יכול לנסות את כל הקומבינציות. נו, תעשה את כל הקומבינציות של 150 אלמנטים או 200 אלמנטים, תקבל מספר עצום. אבל אנשים אומרים לי, אבל אתה יודע, בכל זאת, יש תוכנות שעושות דברים כאלה. זה נקרא בין פאקינג, הבעיה הזאת. נכון, יש תוכנות שעושות דברים מהסוג הזה. מה שאני יכול להבטיח לך, שבתוכנות האלה יש כנראה עבור קלטים מסוימים שגיאות. בדרך כלל השגיאה תהיה שבהרבה מקרים התוכנה תגיד לך, לא, אי אפשר להעמיס, אני צריך עוד שתי מכוניות ותוריד חבילה אחת. ושבעצם אפשר היה להסתדר גם בלי. זה, בדרך כלל זה כיוון השגיאה. אני מקווה שזה כיוון השגיאה. זאת אומרת שמבקשים עוד קצת משאבים כדי לפתור את הבעיה. אותו דבר עם מערכת שעות. כן? אתה מנהל תיכון או דיקן של הפקולטה, ואתה צריך לסדר את הקורסים עם הסטודנטים. עכשיו, יש כל מיני אילוצים. כן? הוא יכול ללמד שפות תכנות, אבל הוא לא יכול ללמד דאטאבייסיס. אתה יכול ללמד רק זה ולא זה. הוא בכלל ביום רביעי לא יכול בכלל להגיע. אתה יכול כל יום, אבל בשלוש אתה הולך הביתה. אתה גם, הקורסים שלך כל כך פופולריים, שאתה חייב את האולם הגדול, כי יש לך מעל 100 סטודנטים. כל מיני אילוצים. ושוב, בוא אפילו נוותר על הרצון לראות סידור עבודה לכולם, לראות לוח, רק תגיד אם זה אפשרי. האם אפשר במורים הנתונים, תחת האילוצים הנתונים, מספר החדרים שיש. ושוב, אם הקלט הוא בגודל מעל 150-200, קורסים, אנשים, סלוטס, אי אפשר לבנות מערכת שעות שתהיה מובטחת תמיד, שתהיה נכונה. בכללי, בפחות מזמן שעבר מאז המפץ הגדול, ואנחנו לא יודעים. יכול להיות שפרס הטורינג הבא יינתן למי שיפתור בעיה שנקראת פי שווה NP, ואז חלק מהבעיות שהזכרתי, אפשר יהיה לפתור אותם בזמן סביר לפחות בעיקרון, ואז זה ייפתר.